תכירו את הקיר תבלינים שלנו. הקיר תבלינים שלנו כבר שתול פה שנתיים, לא התעסקנו בצמחים, ובעצם יצרנו פה את הצמחייה שאנחנו שותים כל בוקר. יש לנו פה מרווה, יש פה ננה, יש פה מליסה, יש פה לואיזה, הצמחים שאנחנו מתעסקים איתם על בסיס יומי. עכשיו, היתרון בגינה הזאת זה גינה שאנחנו לא מתעסקים איתה, לא שותלים צמחים חדשים, היא בעצם כל הזמן מייצרת לנו גלים מחודשים. החוכמה היא לדעת איך לשחק עם הצמחים האלה, מתי לגזום אותם, איפה לגזום אותם, מה לעשות איתם, כשצמח נראה סובל, איך לטפל בו. זה גינה שלא תורשת הרבה טיפול, אבל כשהוא דורש טיפול צריך לדעת מה לעשות. הקיר הזה בעצם שמאחורינו, זה הקיר תבלינים שלנו, משרת אותנו כבר שנתיים יפה מאוד, לא נוגעים בו, לא שותלים דברים חדשים, לא מתחזקים אותו כמעט, אבל מה? הוא משרת אותנו כבר שנתיים בתי היומי שלנו, וכשמגיעים אורחים אנחנו מארחים אותם גם בתי אורגני נהדר. חוכמה היא לשתול צמחים נכונים, צמחים שמרזיקים במפנה המתאים, צמחים שיכולים לייצר לך גינה בלי הרבה תחזוקה, כי אין לנו הרבה זמן, ובעצם חגיגה. כתבתי לעצמי פה עכשיו את המרווה ואת הננה, ישר לתה של הצהריים. ביי ביי.